חיפה פה חוגגת, ואז הגיע השער הנהדר הזה, אנחנו רואים את סיום המהלך, היו עוד כמה מסירות לפני זה, מהלך קבוצתי גדול, פרגון, תנועה, כל מה שאתה רוצה מקבוצת כדורגל, שרי עם הבישול השני, סבא עם השער השני של עמוס סלובן, ומכבי חיפה יורדת למחצית עם חיוך גדול על הפנים. טוב.